אנחנו נמצאים עכשיו באל עריש, במבואות העיר. עדיין נמצא חלפים המנסים לפגוע בכוחותינו העוברים, נפגעים. הכוחות שלנו סורקים אחרי צלפים המנסים לפגוע בהם. לפנינו שטח חולות פתוח, העיירה מלפנים. עשן מתאבך מן העיירה בכמה מקומות. אנחנו יכולים לראות כיצד המקלע הבינוני דומני, היורה בכיתת הצלפים שרצה על פני חולות, מעלה תמרות אבק. השטח זרוע כלי נשק מושלכים, כלי רכב, חללים. שוב אותו מראה של כובעי פלדה, של עשרות כובעי פלדה ועשרות זוגות נעליים זרוקים בשטח. ברגע זה אני יכול לראות כיצד כיתה או שתי כיתות של חיילים ישראלים מסתערת על השטח, שחלק אחד מדלג וחלק אחד מחפה. הם רצים לעבר מוקד מעלה עשן בתוך העיירה, ומן הסתם הם רודפים אחרי כוח קטן, אחרי חוליה או שתיים קטנות של האויב אשר נתגלו בשטח. החיילים רצים קדימה, הם מתפרסים. מה? למה אתה עושה את הלבל כל כך נמוך? זה לבל נמוך? בטח, זה לא עובר את ה-10, זה לא ראוי להקלטה. החיילים מתפרסים, עכשיו הם כבר רחוקים מאיתנו, מרחק של 400 מטר לפחות. הם מתקרבים לעבר האזור המובער, האזור המלא עשן, ואנחנו ניסע קדימה ונבדוק מה אירע. זוהי שעת אחר צהריים מאוחרת, כפי שאמרתי, מראה עזוב ועגום למדי. הריח חריכה מורגש בכל מקום, יריות פזורות נשמעות פה ושם, מלבד הקרב הקצר שהתחולל.